פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם מברך אתכם בכל מכל כל. אנחנו מתחילים לקרוא עכשיו את הפרשיות של הגאולה של עם ישראל, וכמו שכולנו יודעים, הגאולה הגדולה היא המשך של הגאולה של מצרים. וכלשון חכמים שאמרו, פסוק, כי אמת צאתך מארץ מצרים הרי נפלאות, וכל העניינים שהיו ביציאת מצרים, הם ממשיכים גם לגאולה הגדולה. כל תיקון השובבים שמתחיל בשבוע הזה, שבא ואומר, כל אחד בתקופת השובבים, מי שמות והרה בו בשלח יתרו משפטים, צריך לגדול ולצמוח. זה בגלל שאנחנו יודעים שהצמיחה הפרטית של כל אחד ואחד היא חלק מהצמיחה של עם ישראל. כמו שאנחנו אומרים, כל מי שמשמח חתן וכלה, כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים. זה שמחה פרטית, מה אתה הרבבת פה את ירושלים? וגם אנחנו אומרים, משמח ציון בבניה, איפה ציון פה? התחתנו עכשיו לא בירושלים, חתנו בתל אביב, בחיפה. כל חתונה של כל אחד זה שמחה של הגאולה של עם ישראל. כל המשמח חתן וכלה, כאילו בנה חורבה אחת מחורבות ירושלים, אפילו אם הוא גר בניו יורק, חס ושלום. כי זה מצווה גדולה, זה מצווה פרטית שלך, היא מצווה שבונה את ירושלים. וככה זה, ברוך השם, אנחנו בתקופת השובבים מתחזקים מאוד. כל אחד מתחזק, תוספת קדושה, תיקון הדיבור, שזה כל גאולת מצרים מגאולת הדיבור, גאולה ממשה רבנו, כבד פה וכבד לשון, כשהוא במצרים, הוא יוצא, הוא מדבר, אומר את דברי השם, דברי התורה. אמרנו שכל אחד בחתונה שלו הוא למעשה משמח בונה את ירושלים. באמת זה כתוב בפרשה המפורש. התורה כשהיא מתחילה לתאר את התיאור שלי, של הגלות ואת התיאור של הגאולה של היציאה ממצרים, היא מתחילה בדיוק בנקודה הזאת של גזרת פרעו שלא יהיו ילדים. ככה זה מתחיל. מה זה גזרת הגלות? היו הרבה דברים. אבל התורה מרחיבה את הגזרה של הילדים, שבכלל קשה לו לראות ילדים. כן, זה הדבר פלא. הבן אדם, נתבונן רגע, נראה כמה זה מוזר. עם ישראל מביא טובה עצומה למצרים. בזכות יוסף, הם לא מתו ברעב בכלל. הוא מנהל להם את כל הכלכלה. בזכות יעקב, נפסק הרעב. נכון? בני ישראל שירדו למצרים, מסיימים מיסים. לשימו עליו שרי מיסים. יש שם מיסים. הם בונים את ערי המסכנות, שזה ערי האוצרות של פרעה, הם בונים אותו. בונים אותם, נכון? אז פרעה צריך לשמוח שיש לעם ישראל ילדים. מה אתה מצטער? יותר ישלמו לך מיסים, יותר יבנו לך מהר, יותר יביאו לך ברכה. הם מביאים את הברכה. כמו שאומר לבן ליעקב, ניחשתי, ויברכן אלוהים בגללך, ולבן לא רוצה לתת ליעקב לצאת, כי הוא מבין שהברכה היא איתו. גם מה שהיה נכון עם בני ישראל, כשבשעה שהם יוצאים ממצרים, כתוב שהם רוקנו אותה, כמצולה שאין בה דגים, כמצולה שאין בה דגן. אין, רק לגמרי. כי את כל הכוח הם לקחו משם. אז מה אתה, אז אם הברכה מגיעה דרך עם ישראל, למה אתה שרה עיניך?
אבל צריך לדעת שזה ככה הרשעה. הרשעה שונאת ילדים. זה, הזכרנו את זה, אתם זוכרים בחנוכה, חוק שהיה ברומא. אמרנו, זה פרעו, רומא. רומא היה חכמים גדולים, נכון? יוון, יוון, היו חכמים גדולים, אריסטו. מי חכם כאריסטו? אז הוא כותב שיש להגביל את כמות האוכלוסין במדינה, ולכן יש חובה, חייב להיות חוק שמותר להרוג ילדים. הזוי. אתה האיש החכם, הפיקח, אריסטו, אומר מה, יש צפיפות, אין מקום בעולם. כמה אנשים בעולם היו בתקופת אריסטו? נגיד, 500,000,000 אנשים. מה צפוף לך? מה חסר לך מקום? מה צפוף לך? צריך להרוג ילדים כדי שלא, כדי שיהיה שלא יהיה צפיפות אוכלוסין? כמה אוכלוסין יש בעולם? היום יש 7.7 מיליארד אנשים בעולם. אז אולי, אולי 500,000,000. אז מה אתה צריך להרוג? למה? מה כואב לך? כמו פרעו. זה צריך לדעת את זה. יש תכונה כזאת של מסניעי אהבו מוות. אני אספר לכם, יש לפני 52 שנה יצא ספר, נקרא פיצוץ אוכלוסין, כך שם הספר. הספר הזה, כדי להמחיש מה הכוונה, בקריחה שלו יש תמונה של רימון מתפוצץ. כאילו, פיקוח נפש, סכנה, כן? כתבו אותו לפני 52 שנה, בשנת תשכ"ח, 1968 למניינם. כותב אותו איזה ביולוג בשם פול ארליך. הוא אומר, יש סכנה בעולם שיהיו ילדים, שיהיו אנשים. צריך לזכור, בתקופה ההיא היו בעולם 0.5% ממה שיש היום. היו בעולם 3.5 מיליארד אנשים. והוא אומר, הצילו, אם יהיו עוד אנשים בעולם, לא יהיה אוכל. לא יהיה מה לאכול. כל החיטים יתייקרו, הברזל יתייקר, האורז יתייקר. אנשים לא יוכלו לחיות. זה פיצוץ. זה כמו רימון מתפוצץ, סכנת נפשות. כתב ספר שלם. ובגלל זה הוא אומר, צריך לעודד הפלות. בגלל זה הוא כותב, צריך לצמצם ילודה. אנשים עם אחריות צריכים לדעת פחות ילדים. אין אוכל, הצילו, גיבלת. הספר יצר פחד בעלה, ממש פחד בעלה. מהתקופה שלו לתקופה שלנו, ירד מספר הילודה בעולם בחצי כמעט. מ-4.5 ל-2.5. היו אנשים שאמרו לו, אתה טועה? יש גמרא, גמרא מאוד מעניינת. אני כנראה שמי שהתווכח איתו, קראו לו סיימון, אחד גוי, ג'וליאן סיימון, אמר לו, אתה טועה. אמר, דע לך, ככל שיבואו יותר ילדים בעולם, תהיה יותר ברכה בעולם. זה גמרא מפורשת, הגמרא מסכת נידה אומרת, דבר מעניין, מאוד מעניין, אומרת, מה ההבדל בין זכר לנקבה? זכר, כשהוא נולד, עם כל ילד שנולד, בא איתו הברכה. אלו משמיים, ילד נולד, מוסיפים לעולם עוד ברכה. זה בא ככרו בידו. אישה, זה לפי כמות התפילות שלה, כך היא מושכת ברכה מהשמיים. כן? כמו נוקבה שכרך עליי ואתנה. ומה יותר טוב? כל אחד יכול להגיד, זה צריכים את שניהם. צריכים את המתנה שאתה מקבל עם הלידה, וצריך את כוח התפילה. לכן הרבה הלכות של תפילות לימדות מנשים. הגמרא אומרת, מאיפה לומדים ללכות תפילה? מחנה. למה מחנה? כי הכוח של האישה זה התערותא דילתתא, שאנחנו לומדים ממנו איך
מושכים תפילה, מושכים ברכה לעולם. כן? אבל כך או כך, בין אם זה באופן הזה ובין אם זה באופן הזה, כל אחד שנולד מושך ברכה. נביא ברכה לעולם. זה באופן הזה, זה באופן הזה. טוב, אז סיימון הולך להתווכח עם פול ארליך, אמר לו, יש, בוא נעשה ניסיון. הם היו בשנת 1980, אמר לו, בוא נעשה ניסיון, מה יקרה בעשר שנים הקרובות? יתרבו אנשים, האם תתרבה הברכה או תקטן הברכה? לפי דבריך, בעוד עשר שנים, העולם יחנק, יש על כל גרגיר אורז שני פיות. אנשים יותר רעבים. המחיר צריך לקפוץ. ואני אומר לך שהמחיר ירד. עשו התערבות ביניהם על חמישה סוגי מתכות. נחושת, קרום, ניקל, בדיל וטונגסטן. לא משנה. מתכות חשובות. מ-1990, אחרי עשר שנים, המחיר של המתכות, במקום לעלות, ירד. מה אתה רואה? ככל שמתרבים האנשים, מוצאים יותר מתכות. יש יותר ברכה. טוב, זה היה ניסיון של עשר שנים. בוא נראה מה הניסיון של 50 שנה, שעבר מאז. אז תשימו לב. בדקתי את זה היום. זה לא יאומן, פשוט לא יאומן. הגמרא הזאת שאומרת, איזה ברכה באה מכל ילד, זה פשוט לא יאומן. אז אמרנו שבשנת 68, לפני 52 שנה, היו בעולם 3.5 מיליארד אנשים, נכון? היום יש פי 2, 7.7. קצת יותר מפי 2. אבל הכלכלה בעולם עלתה פי 4. פי 4. זאת אומרת, התל"ג העולמי היה 19,000 מיליארד דולר, והוא קפץ ל-87,000 מיליארד דולר. יותר מפי 4. אל תפחיד אותנו. מה אתה אומר? התרבו אנשים, לא יהיה מה לאכול? הפוך! כמה שיש יותר אנשים בעולם, יחד עם כל אחד ואחד, בא לעולם ברכה. ובזכות זה שהעולם הכפיל את עצמו פי 2, ובכלכלה הכפיל את עצמו פי 4. נו, לפי דעתכם, הבן אדם הזה חזר בו? הוא לא חזר בו. אמר, תהיתי, לא חזר בו. הוא הצהיר שהספר שלו, הוא לא היה מספיק מפחיד. ובלשונו, הפגם הרציני ביותר בספר, שהוא היה פתיר מידה לגבי העתיד. המציאות מוכיחה, תופחת לו על פניו שהוא טועה, שככל שיש יותר אנשים בעולם, העולם יותר מתמלא ברכה, והוא מתעקש לומר לו. אני אומר את הדברים האלה כדי להבין, כי גם עד היום, זה לא יאומן, זה התחיל עם פרעה, אמרנו, המשיך אצל היוונים ואצל הרומאים, זה לצערנו גם היה לפני כן, אצל עובדי הבעל, היו מקריבים את הילדים שלהם, מה זה מקריב את הילדים שלהם? להרוג אותם. עזוי, כן? ועם ישראל אומר, הגאולה ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם, חכמנו אמרו, בזכות זה נגלו במצרים. פרעו זה פן ירבה. קדושה זה כן ירבה. זה צריך לדעת. אם אתה שומע מישהו מדבר, ברד הפלות, דע לך, זה מהסיטרה של, של, של פן ירבה. אם אתה שומע מישהו מדבר, בעד ילדים, זה מהסיטרה של הקדושה של כן ירבה. מי שמדבר על צמצום ילודה, אין מקום, אל תבנו, זה צפוף, ירוק, שם ירחם, זה מהסיטרה של פן ירבה. כל מי שמתלהב מלהרוס בתים, זה מועתק לו עם אותו מקום. יכול להיות שהוא יהודי טוב, יתבלבל. יכול להיות. אבל צריך לדעת, יש בעולם שתי כוחות. לא מהיום. היא בריאת העולם.
יש את הקדושה, יש את הטומאה. יותר מזה, האריז"ל אומר, וזה מן המפורסמות, הוא אומר למה עברו 130 שנה מאז שירד יעקב למצרים עד עד הזמן שבה נולד נולד משה 210 פלוס 80 נכון כתוב שבין 80 היה משה ביציאת מצרים אז לדעת משה הייתה אחרי 130 שנה ולמה 130 שנה זה כנגד 130 שנה שאדם הראשון פרש מאשתו אדם הראשון פרש מאשתו היה לו סיבות אולי אפילו מוצדקות בעיניו היא החטיאה אותי את הקליפה, בגללך אני עברתי על דבר השם, יש לו מלא טענות כרימון על אשתו, נכון? היא לא בסדר, היא לא בסדר, הוא צדיק יסד עולם עכשיו, נכון? פרש מאשתו 130 שנה, עד אחר כך שהוא קצת התאושש וקיבל שכל, אז הוא חזר ונולד שט, ואנחנו כולנו צאצאים של שט, בזכות זה שהוא תפס את הטעות שלו. אבל 130 שנה הוא עדיין אוחז בכעס שלו, שהוא פרש מאשתו, לא מדבר איתה, את לא בסדר, את לא מספיק יראת שמיים. כן? כנגד 130 שנה האלה של הקלקול של אדם הראשון, כנגדם 130 שנה יש רע, יש שיעבוד מצרים. כנגד 130 שנה האלה אומר יעקב לפרעו ימי שני חיי מעט ורעים. אחר כך יש לו 17 שנים של מגימטריה טוב. אבל 130 שנה זה כנגד 130 שנה של אדם הראשון שפרש מאשתו. זה מה אתה חושב? אתה פורש מאשתך? זה קלקול רציני בעולם. נולדים שדין ורוחין ולילים. וכל התיקון שאנחנו עושים בתקופת השואבים זה לתקן את הקלקול הזה. שלדעת שאנחנו צריכים להביא לעולם חיים, להביא לעולם קדושה, להביא לעולם שמחה, להביא לעולם... לא יתבלבל מהאנשים האלה, שהם אוחזים במידת פרעו, פן ירבה. לאחוז במידת הקדוש ברוך הוא שאומר, כן ירבה. עוד מספרים מעניינים בהקשר הזה. יש שתי מדינות בעולם, שפעלו באופן אגרסיבי לצמצום הילודה. זה, אחד זה היה סין, ואחד זה מפורסמות, ואחד זה רוסיה. רוסיה הצטמצמה מ-200 מיליון ל-160 מיליון. סין ידוע, מדיניות הילד האחד. היום הם חוזרים בהם, אבל זה לא עוזר להם. כי כל התשתיות שם הבניות לילד אחד, כל דירה שם היא רק לילד אחד, הגודל שלה. גם שמותר אם להביא שתי ילדים, זה לא עוזר להם. יש שם בעיה קשה, במספרים זה ככה. ישראל בילודה היא פי שתיים מכל אחת מהמדינות האלה. הילודה, הכלכלה בסין היא פחות מרבע מישראל. מה שנקרא תוצר לאומי גולמי, תל"ג. וברוסיה גם כן. זה 9,000 דולר בסין, 11,000 דולר ברוסיה, ובישראל זה 44,000 דולר. זה לא יאומן, הפער. למה? אין ילדים, אין ברכה. יש ילדים, יש ברכה. עוד דוגמה יש. ברגע שהתחלף השלטון של אובמה בטראמפ, הדבר הראשון שטראמפ חתם עליו, זה מניעת תקציבים להפלות מתקציב ארצות הברית, כן? זה אחד הדברים הראשונים שהוא חתם עליהם, אולי הראשון שהוא חתם עליו. ביטול מימון הפלות. אובמה חשב שהוא עושה מצווה גדולה, שהוא מממן במיליארדים הפלות בכל העולם. מצווה, כמו פרעה, בשעתו גם הוא. היו לו כמה דברים כמו פרעה בשעתו. זה היה אחד מהם. כן? וטראמפ, דבר ראשון, ביטל את החוק הזה. מאז שטראמפ נכנס, הכלכלה של ארצות הברית רק בעלייה. כולם אמרו שתתרסק והיא עולה. למה? זה בא וכיכרו בידו. כל ילד שנולד מביא לעולם ברכה. כך אומרת הגמרא, ואנחנו יכולים היום לראות את זה גם במספרים.
זה מדהים לראות את זה. מדהים. מדהים לראות איך העולם מחולק. זה שניים. זה צד א', זה צד ב'. צד הקדושה, צד הבלבול. ולצערנו, יש אנשים שעדיין אוחזים בצד הבלבול. אז אנחנו רואים את הדברים האלה, כי בעזר השם היום נשמע את פרופסור שוסיין, לבוא יותר מאוחר כדרכו בקודש, אנחנו עושים הכנה לדברים שלו, להבין כמה חשיבות החתונה בזמן, לא לדחות אותה, תחתן כמה שיותר מוקדם. וזו הזדמנות לברך את כל הרווקים והרווקות שהתחתנו מוקדם. וגם להבין כמה חשיבות שיהיה בבית ילדים. וזה גם הזדמנות לברך את כל מי שצריך שיהיה לו ילדים. ונדבר עכשיו על ההלכות האלה. כמו שהרב היה אומר, לומדים הלכות, זה בורא מלאכים, אחר כך הם עוזרים לקיים את המצווה כמו שצריך. אז קודם כל יש מחלוקת מעניינת בהלכה. האם יש מצווה להתחתן, ואיזה מצווה זו? אנחנו בכל חתונה מברכים, אשר קדישנו במצוותיו, נכון? יציבנו על העריות. לפני שהחתן מקדש, אם אתה בא, אתה אומר, לכאורה זה מצווה, נכון? הנה דוגמה. אבל אומר על זה הראש, אומר הראש, זה חלק ממצווה שהיא מצווה גדולה, שקשורה לפורבו. אבל זה לא מצווה שאתה מברך אותה, כי אין כתוב, בתורה לא כתוב מצווה להתחתן. כתוב, לא טוב להיות האדם לבדו. והגמרא אומרת, כל מי שלא מתחתן, כל מי שאין לו אישה, אינו אדם. למה אינו אדם? אין לו צלם אלוקים. למה? כי צלם אלוקים, מה? זה איש ואישה. כן? זכר ונקבה, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם, בראם ויקרא את שמם אדם. שניהם יחד נקראים אדם. אז זה דבר מאוד חשוב, כן? והגמרא מספרת שפעם אחת פגש אחד התנאים, רבי יוסי, את אליהו הנביא, אמר לו, כתיב ועשה לו עזר כנגדו. במה האישה עוזרתו לאדם? אמר לו, אדם מביא חיטים. חיטים כוסס, אפשר לאכול חיטים. מביא פשטן, אפשר לבוש פשטן. לא נמצא מאירה את עיניו ומעמידתו על רגליו. בפועל, האישה מאירה את עיניו של האדם ומעמידתו על רגליו. אז זה חלק ממנו. אלוקים לא ברא חיטים שתאכל חיטים ולא ברא פשטן שלבש פשטן. הוא ברא עולם. אדם מביא חשבון מהבנק, אשתו עושה מזה אוכל וחמין ובגדים ובית וחשמל, ומטפלת בדברים, שדברים יהיו, יצאו מן הכוח על הפועל. לכן המצווה היא מצווה כל כך חשובה. אבל יש, זה מצווה אחת. עצם הזוגיות. גם אם אדם יש לו 10 ילדים, עצם זה שהוא נשוי, כל רגע שהוא נשוי, מקיים מצווה. רווח נקי, אה? כל שנייה שאדם נשוי, מקיים מצווה. זה עצם הנישואים, זה שכזו שאנחנו מקדש אותנו, אז לכן יש מצווה של זריזים מקדימים למצוות. כתוב בשולחן ערוך שהאדם צריך להזדרז במצווה הזאת, לא לחכות, לא כמו שיש כאלה אומרים, אני אגמור קודם כל את ה-BA, את ה-MA, את הדוקטורט, את הזה, אני אגזר $1,000,000, אז אני אתחתן. אחר כך לך תמצא. התרגלת כבר לחיות לבד. לא. זה דבר שצריך לעשות אותו, הרב היה אומר, זריזים מקדימים למצוות, והגמרא אומרת, אפילו בני 14. נשמע מוזר, נכון? אבל כן, להזדרז. חוץ מזה יש מצוות פרורבו. זה נאמר בתורה ככה, כתוב, בבריאת האדם נאמר, ויברך אותם אלוקים, ויאמר להם אלוהים פרורבו, מילאו ארץ וכבשוה, רדו בדגת הים וכו'. ובגמרא כתוב, כל מי שאינו עושה כפירה ורבייה כאילו שופך דמים. למה? מכיוון שזה מופיע פעם נוספת בתורה,
בפרק ט', שם כתוב, ויברך אלוקים את נוח ואת בניו, ויאמר להם פרו ורבו ומילאו את הארץ. זאת אומרת, מצווה שנאמרת לא רק לאדם הראשון, אלא גם לנוח. כן, ובהמשך כתוב, ואך את דמכם לנפשותיכם מדרוש. זאת אומרת, בד בבד המצוות פרו ורבו, יש מצווה לא להרוג אנשים. יש שופך דם האדם, באדם דמו יישפך. למה הגמרא אומרת, למה התורה אמרה את שתי המצוות האלה בסמיכות? כי שתי המצוות האלה משלימות אחת השנייה. יש כאלה שממלאים את העולם שפיכות דמים. יש כאלה שממלאים את העולם חיים. פרעה, כל הבן האלו דעות השליחו, ממלא את העולם שפיכות דמים. יוון, הזכרנו קודם, לא רק שהם צרה עיניהם בכל ילד שנולד, אלא גם ממלאים את העולם שפיכות דמים. זה העולם שלהם. זה בא ביחד. אחד עם השני בא ביחד. גם אם עוטפים את זה במילים יפות, זה אותו דבר. אומרת הגמרא, כל מי שאינו עושה כפירה ורבייה, כאילו שופך דמים. למה? כי התורה חיברה אותם יחד. וגם ממעט את הדמות. מה זאת אומרת? אם צלם אלוקים נוצר באדם כאשר יש איש ואישה, אז אתה ממעט את הדמות. כן? ולכן אומר השולחן ערוך, חייב כל אדם לישא אישה. זה מצווה. ומלבד זה צריך כדי לפרוט ולרבות. וכל מי שאינו עושה כפירה ויהיה כאילו שופך דמים, ומת את הדמות וגורם לשכינה שתסתלק מישראל. לכן המצווה זה מצווה חשובה, כך מתחיל שולחן ערוך אבן העזר, סימן א', סעיף א', זה דבר מאוד חשוב. וכמה החובה של אדם להביא ילדים לעולם? אמרנו פרו ורבו. כמה זה פרו ורבו? עד כמה? אז כולם מכירים את המחלוקת בית שמאי ובית הלל. בית שמאי אומרים שני בנים, בית הלל אומרים זכר ונקבה, והגמרא מסבירה ואומרת מאיפה המקור הזה? מה הייתה מה ידוע בית שמאי? מאיפה בית שמאי למדו שצריך שני בנים? ממשה רבנו. שלמשה רבנו היו שני בנים, גרשום ואליעזר. ובתל שאומרים, אינם לומדים זכר ונקבה, מבריאתו של עולם, כן? ששם יש דעה בגמרא שאומרת שצריך שני בנים, שתי בנות, הלכה לא ככה. וזאת מצווה שהיא מצווה שמוזכרת לא רק המצווה הראשונה בתורה, אלא תכף נראה שזאת מצווה מאוד משמעותית. הגמרא אומרת שזה מצווה יסודית. יש פסוק, שאומר, כה אמר השם, בורא השמיים, הוא אלוהים, יוצר הארץ, ועושה, הוא חוננה, פירוש, הקדוש ברוך הוא ברא את השמיים, ברא את הארץ, עשה אותה ומכונן אותה. מה זה מכונן אותה? חזק אותה, מעמוד תלתילה, דואג שתתקדם, שלא תישאר, כמו שאתה אומר, השם צורי וגואלי. גם יוצר אותי וגם גואל אותי. זאת אומרת, גם ברא את האדם וגם רופא חולים וגם זוקף פרופים וגם עתיר אסורים. זאת אומרת, הוא לא רק יצר את האדם והלך, אלא יצר את האדם וכל הזמן ממשיך לקדם אותו ולהצמיח אותו ולגדל אותו ולהוריד גשמים ולרפא חולים ומתיר אסורים וזוקף פרופים. הוא כל הזמן ממשיך. הוא עשה וכוננה. לא תאו ברהה לשבת את שרה, אני השם ואין עוד. זה הפסוק בישעיהו. הגמרא אומרת, מכאן הלכה, כמה הלכות מעניינות. אחת ההלכות הכי מעניינות, ואולי הכי מוזרות. הגמרא אומרת, אם אמרנו מצווה של פרו ורבו זה בן ובת, מה הדין באדם שהיה גוי והתחתן, נמדו לו בן ובת, גויים, בסדר? ואחרי שנמדו לו בן ובת, הוא התגייר. האם הוא חייב עוד פעם שיהיו לו בן ובת, יהודים? או שהשניים שהיו לו כשהיה גוי נשארו חובה? אני בטוח שאם הייתם שואלים אותי, ולקרוא את הגמרא, הייתי אומר, זה לא נקרא בנים שלו. תינוק גר שנתגייר, כמו קטן שנולד עמי, נכון?
זה באמת מחלוקת בגמרא. איתמר, היו לו בנים, הנה, לא זה, הנה, היו לו בנים ביותר עובד כוכבים ונתגייר. רבי יוחנן אמר, קיים מצב פירה ורבייה. יש לקיש אמר, לא קיים פירה ורבייה. רבי יוחנן אמר, קיים פירה ורבייה. אבל היה לו ילדים. הגמרא מסבירה, למה? מכיוון שהמצווה, יש מצוות פרו ורבו, היא מצווה כללית על העולם, על כולם. כל אחד. זה מצווה כללית. לא, אלוקים, כשהוא ברא את העולם, הוא לא ברא אותו לתוהו. הוא ברא שיהיה מיושב. שבת יצרה. ובמצווה הזאת חייבים גם גויים. לכן הוא אומר, גם גוי הזה, לפני שהוא התגייר, כשהוא ילד ילדים, הוא קיים מצווה. קיים את רצון השם. התגייר עכשיו, המצווה נזקפת עדיין לזכותו, והוא לא צריך שוב להביא בן ובת. אין צורך. ריש לקיש אמר, לא קיים, שהרי כאילו קטן שנולד דמה. הלכה כמובן כמו רבי יוחנן, כמו בכל מחלוקות רבי יוחנן וריש לקיש, הלכה כרבי יוחנן. זאת אומרת, המצוות הזאת שבת יצרה היא מצווה שהיא קולטת את כולם, גברים, נשים, כולם, עד כדי כך, הגמרא אומרת, שיש עלינו חובה לעזור שהעולם כולו יהיה מיושב. זאת אומרת, זה תפקיד שלנו. הגמרא מביאה דוגמה. מי שיש לו עבד, שחציו עבד וחציו בן חורים. איך זה יכול להיות? זה מקרה קצת מוזר, אבל זה יכול לקרות. למשל, ראובן ושמעון קנו עבד, כן? והעבד הזה גוי, גוי עושים לו קצת גיור כשהוא מתגייר, כשהוא נקנק לעבד, עבד יהודי, הוא חייב קצת מצוות, וראובן אמר, העבד הזה מספיק, עבד, קשה וזה, שחרר אותו. שמעון לא משחרר אותו. אז ראובן שהוא שחרר, כמה היה שייך לו? חצי, נכון? שותפים היו בעבד, כל אחד שייך לו חצי. כשראובן שחרר, הוא שחרר חצי. אז חצי, חצי מהעבד הזה משוחרר, חצי אם הוא שובד לשמעון, נכון? מי שחציו עבד וחציו בן חורים, אומרת הגמרא, איך הוא חי? יום אחד הוא עובד את שמעון, יום אחד הוא עובד, הוא חופשי לעצמו. דברי בית הלל, אמרו לו בית שמאי, תיקנתם את רבו, טוב, הסברתם איך הוא עובד, אבל את עצמו לא תיקנתם. למה? עם מי הוא התחתן? התחתן עם שבחה הוא לא יכול, כי חציו בן חורים. התחתן עם בת חורים הוא לא יכול, כי חציו עבד. עם מי הוא התחתן? כן? יבטל? והלא לא נברא עולם אלא לפירייה ורבייה, שנאמר לא תוהו ברא לשבת יצרה. אלא אומרת הגמרא, מפני תיקון העולם, כופים את רבו ועושה אותו בן חורים, וכותב שטר על חצי דמיו, כך פוסקים בית שמאי, ואומרת הגמרא, וחזרו בית הלל להורות כבית שמאי. זאת אומרת, כופים את הבן אדם, אומר הבן אדם, מה אני אשם? אתה לא אשם. אבל המציאות הזאת שיש לך עבד שהוא חציו גוי וחציו יהודי, חציו עבד, חציו בן חורים, יש לך עבד שלא יכול להתחתן, זה האחריות שלך שהוא יוכל להתחתן. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא ברא את האנשים שלא התחתנו. אבל הוא אומר, אני צריך לשתת פה כסף עכשיו? כן, הכסף שלך זה מאוד חשוב, יותר חשוב שלבן אדם הזה יהיו ילדים. וכופים אותו ועושה אותו בן חורים, למה? כי הפסוק אומר, הפסוק בספר, לא פסוק בתורה, פסוק בספר ישעיהו, לא תוהו ברא לשבת יצרה. זאת אומרת, בגלל פסוק בישעיהו אתה מחייב אותי? זה אפילו לא מצווה מהתורה. לא שזה לא מצווה מהתורה. זה מצווה מאוד גדולה. ישעיהו מסביר לך את מה שכתוב בתורה. למה התורה כל כך הדגישה את מצוות פרו ורבו? למה התורה חוזרת עליה כמה פעמים? למה היא משווה אותה לשפיכות דמים? למה היא אומרת את זה גם לאדם הראשון במשפט הראשון? למה היא אומרת את זה לנוח? למה? כי זו מצווה רבה, מצווה גדולה, מצווה חשובה. מצווה שמקיפה את כל העולם, שייכת לכולם. זו מצווה גדולה. לכן ההלכה אומרת שאדם צריך
לשחרר את עבדו כדי שעבדו יוכל להתחתן. זאת הלכה. והגמרא ממשיכה ואומרת, מה יהיה הדין אם אדם, לא עלינו, התחתן, היו לו ילדים, והילדים לא עלינו נפטרו, כן? האם קיים את המצווה או לא קיים את המצווה? הוא אומר, מה? אני התחתנתי, את המצווה קיימתי, היה לי בן, היה לי בת, קיימתי מצוות פרו ורבו, שלום, רבי יוחנן אמר, לא קיים, רב הונא אמר, קיים. כן? אמרת הגמרא, למה רבי יוחנן אומר לא קיים? כי המטרה של המצווה הזאת היא שהעולם יהיה מיושב, לא תוהו ובראה, לשבת יצרה, נכון? אלוקים רוצה שהעולם יהיה מיושב, לשבת יצרה. אם הילדים של האדם נפטרו, הוא לא קיים את המצווה. זאת אומרת, אולי קיים את המצווה, אבל הוא לא קיים את רצון הבורא יתברך שמו ויתעלה. לכן אומר רבי יוחנן, לא קיים. וכך נפסק שולחן ערוך, אקרא לכם את הלשון, שאדם צריך שיהיה לו בן ובת, וחייבים בנים שיכולים ללדת, שכן, כיוון שיש לאדם זכר ונקבה, קיים מצוות פריה ורבייה, והוא שלא יהיה הבן סריס ולא הבת איילונית, הכוונה הכרה. ועוד יותר כתוב, אם נולדו לו בנים, בן ובת, ולא עלינו נפטרו, אבל נשארו לו נכדים, כן? אז הוא קיים מצוות פריה ורבייה. ובלבד שיהיה לו משני, מהילדים שלו גם בן וגם בת. זאת אומרת, המצווה היא מצווה לדורות. זאת אומרת, אתה לא נפטר בזה שיש לך בן ובת. אתה צריך לדאוג לבן ובת, וגם לדור הבא, וגם לדור אחריו, וגם לדור... אתה... זהו, זה דורות. כי הקדוש ברוך הוא אומר, המצווה שאני ציוויתי, שאני תכננתי, לא בראתי את העולם אתו, אלא שיהיה עולם יהיה מיושב, היא אחריות גם שלך. כי בצלם אלוקים עשה את האדם, וכמו שהקדוש ברוך הוא, זאת אחריות שהוא ברא את העולם, וזאת הכוונה שלו, אתה תהיה שותף בכוונה של הקדוש ברוך הוא. כך נפסקה הלכה. וזאת הלכה מאוד משמעותית. יש עוד הלכה, שהיא נגזרת מההלכה שאמרנו עכשיו, שהגמרא אומרת, דעת רבי ישוע בגמרא, אומר רבי ישוע, שאדם, חוץ מבן ובת, צריך שיהיו לו עוד ילדים. שנאמר, שוב פסוק בקהלת, בבוקר זרע את זרעך ולערב אל תנח ידיך. כי אינך יודע איזה יכשר, אז זה או זה, או שניהם כאחד טובים. והגמרא אומרת שזה אומר שגם אם אדם יש לו בן ובת, הוא אומר, טוב, אני גמרתי. לא גמרת. העולם לא התפתח מי יש לך בן ובת. כן? העולם צריך להתפתח, לא תוהו ובראה שבת יצרה. העולם צריך להתפתח, נכון? לכן צריך להוסיף עוד ילדים, וכך גם נפסק הלכה בשולחן ערוך. אומר הריף וגם הרמב״ם, שזאת מצווה מדי רבנן, כי מדאורייתא יוצא ידו חובה בן ובת, אבל הרי זה מצווה מדברי סופרים, שלא יוותר מלפרוט ולרבות כל מה שיש לו כוח, שכל שמוסיף נפש אחת בישראל, כל ילד, כאילו בנה עולם. לשון הרמב״ם. כל ילד, תסתכל עליו, כאילו בנה עולם. יש לאדם שלושה ילדים, ארבעה ילדים, חמישה ילדים, בנית חמש עולמות. וכן, מצוות חכמים היא שלא יישב אדם בלא אישה, שלא יבוא ידי ערעור, ולא תישב אישה בלא איש, שלא תבוא ידי חשד. למה היא נפקמינה? הגמרא אומרת, יש בזה מחלוקת, ראשונים, מופיעה בשולחן ערוך, ההלכה אומרת שמותר לאדם, שימו לב, למכור ספר תורה כדי לשאת אישה. מביא לה, שישי ילדים. אז יש דעה שאומרת, מתי מותר לך? אם עדיין אין לך בן ובת. אם עדיין אין לך בן ובת, ויש לך ספר תורה, תמכור אותו, שיתחתן. למה? כי מה יותר חשוב? ספר שנמצא בארון, או ילדים שכל אחד זה כמו ספר תורה.
עדיף שיהיה לך ילדים, שכל אחד הוא כמו ספר תורה, כן? מאשר ספר תורה שכתוב על אור של, על הקלף. זה כתוב על הקלף, זה כתוב על ילד. מה עדיף? אין ספק שזה עדיף. יש אומרים, שזה דווקא אם אין לו בן ובת. ויש דעה שאומרת, כך כותב הרמ"א, שאפילו אם, אפילו יש לו בנים, ימכור ספר תורה כדי שישא אישה בת בנים, ככה דעת הראש. ולמעשה, בית שמואל מביא שזה גם דעת המאור והרמב"ן והרית והבנים מוכר יוסף, והוא כותב לפסוק כמו הדעה הזאת, כמו דעת הראש. אבל השולחן ערוך פוסק כמו דעת הריף, שרק אם אין לו בכלל ילדים יכול למכור ספר תורה. יש עוד הלכה שאומרת, הנחה שאנחנו לא נוהגים אותה, אבל צריך לדעת שהיא קיימת. יש הלכה שאומרת שאם אדם אין לו בנים, אחרי 10 שנים מגרף את אשתו. אז אומר בעל המאור, שלפי דעתו, אם יש לו בן ובת, והתגרש, והתחתן עם אישה, והיה לו 10 שנים, ולא ילדו ילדים, לא צריך לגרש אותה, כי כבר יש לו בן ובת. יש עוד נפקמינה. אם אדם נשוי עם אישה, ולא כל כך טוב להם בבית. קורה, נבח. יש מחלוקת, כן? ויכוחים. הוא לא דבר, יש אנשים, לא, יותר נוח להם לחיות בשקט לבד, לא נוח להם שונים אנשים אחרים, שלא יזוז להם את הכוס קפה, ולא יוכלו לזוז להם את, את הפיג'אמה, כן? אני רוצה לחיות בשקט, שמתי את הפיג'אמה שאף אחד יזיז אותה. כן? ומזיזים את הפיג'אמה, הוא כותף קריזה. אומרת הלכה, גם אם אתה אדם כזה, צריך להתחתן. תלמד להשתלט על הכעסים ועל העצבים ועל הלחץ ועל זה, כי אם אמרנו שיש מצווה למכור ספר תורה בשביל להתחתן ולהביא ילדים, כל שכן וכל שכן, שיש מצווה להתגבר על הכעסים בשביל... תלמד לחיות עם אישה כמו בן אדם. מה קרה אם את טיפה תרגיע את הלחץ? הרב עליו השלום תמיד היה מזכיר את מה שהיה אומר חכם יהודה צדקה עליו השלום. כתוב על היצר הרע, ואתה תמשול בו. ככה אומר השם לקין. קין, תעצבן, הורג את אבן, נכון? אומר לו השם לקין, אתה תמשול בו. אומר רש"י, מה זה אתה תמשול בו? רש"י אומר שני מילים. אם תרצה. והיה חכם יהודה צדקה עליו השלום, המחנך הדגול, חוזר על המשפט הזה הרבה. למה? יש כאלה אומרים, אני לא יכול, אני כעסן, כאילו, נולדתי כעסן, אין מה לעשות, זה עובדה, תתחשבו בי וזהו, תרגיעו. אין, זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא אומר לי, קין חביבי, אם תרצה, זה בידיים שלך. זה מכאן יצא ממרה שגורה בפי המפקדים בצהל, אין לו יכול, יש לו רוצה. מאיפה למדו את זה? מרש"י. רש"י אמר, אין, ואתה תמשול בו אם תרצה. אדם כעסן, אתה רוצה, אם תרצה, זה בידיים שלך. אדם קם ב-10, אתה רוצה לקום ב-6? אין בעיות, אם תרצה, תקום ב-6. אדם רוצה ללמוד דף יומי, אומר, אני לא כזה מתמיד. אם תרצה, תתמיד דף יומי. זה הכל תלוי בך. רש"י, עיין שם. טוב, אז אומר השולחן ערוך, אם יש לו, אם אין לו בנים, אפילו אם, אפילו אם יש מחלוקת בבית, הוא חייב לשאת אישה בשביל להביא ילדים, והתגבר על המחלוקת. אבל אם יש לו כבר בן ובת, אז לא צריך דווקא בת בנים, אבל אסור לשב בלא אישה משום חשש זו. כך אומר תומת הדשא. אם יש לו רק בנים, הוא חייב. צריך גם בנים וגם בנות. אפילו אם יש לו 10 בנים, יתפלל שיהיה לו בת. זה יעזור. אנחנו עוד מעט נשמע את דוקטור שוסיים, את כל מה שלימדנו עכשיו בהלכה, הוא דואג ליישם. כן? אבל צריך לדעת גם כן, שכל מה שאמרנו כעת, זה לא רק דבר שהוא פרטי. הזכרנו בתחילת השיעור, שכשהתורה באה לתאר לנו איך יוצאים ישראל ממצרים,
אז היא מסבירה ואומרת, מתארת את, את הגאולה מהסיפור הזה. את הגלות מספרת מהסיפור של פרעה, שאומר פן ירבה, ועם הגזרות שלו איך לצמצם את הילודה בעם ישראל. ואת הגאולה היא מתחילה מ, מהמילדות שמצליחות לאזור אומץ ולעמוד מול פרעה, ותחיין את הילדים, ואומרת לו, לא. ויעש להם בתים, בתי כהונה, בתי לוויה. הקדוש ברוך הוא אומר, בזכות זה יצא מכם מלך המשיח, דוד המלך, שלמה המלך, כל המלוכות יצא מכם. בזכות זה יצא מכם משה רבנו, יצא מכם אהרון הכהן. בזכות זה הם זוכים ויעש להם בתים. בזכות זה ש... והגמרא אומרת, מזה נגלו ישראל. מהנקודה הזאת, לא לחינם התורה מתחילה מפה, כי מפה עם ישראל נגל. מההחלטות האלה. וכמובן שבעקבות המילדות, אז לא רק הם, כל אנשים, כי חיות אינה, כולם מלאות חיים. עם חי, עם ישראל, חי. מפה זה למדו את זה. מראה מלאות חיות, לא כמותכם. המצרים שאתם מחפשים מוות. מחפשים פירמידות, עושים מקדשים למוות. אנחנו עושים מקדשים לחיים. בית מקדש נקרא בית חיינו. לא פירמידה לכל מיני מומיות. אומרת הגמרא גם הגאולה העתידה זה בגלל זה. אין בן דוד בא עד שיכלו נשמות שבגוף. הגאולה העתידה מתחילה מזה. מזה שעם ישראל מביא ילדים. לא נכנע לכל מיני רוחות כאלה שמודדות הפלות ונישואים מאוחרים וכל מיני, לא. מזה שאנשים ממשיכים את הדרך של אמותינו, מזה מגיעה הגאולה. אז אבקש מדוקטור שוסיים שיבוא וימשיך לנו את המסורת שיש בידו עוד מזמן אבא זצ"ל. אנחנו נקטים בשיפול הדגלימה להמשיך את אותה מסורת חשובה, שתבינו כמה הדבר הזה חשוב. ברשות הרבה של צפת הגאון הרב שמואל אליהו, גם כן ליתר גם כן חבר במועצת הרבנות הראשית, ואני מאוד מודה מאוד לרב אליהו הזה שהוא באמת ממשיך את המסורת שניק אביב לפני עשרות עשרות שנים. אני חייב להגיד שכל פעם שאני מגיע לפרשת שמות, אני ממש מתרגש שכל זמן אני נזכר את מה שהרב אליהו, זכר צדיק לברכה, עשה עבור הפעילות הזאת של אגודת אפרת, לעודד, להדריך, לעזור, לסייע ולנסוע ולהגיע איתנו למקומות רחוקים בארץ, כדי שהציבור ישמע על הדבר הזה שאתם זכיתם עכשיו לשמוע את החשיבות של הילודה. מורי ורבותיי, אנחנו התחלנו את ספר שמות. ובחלק הראשון של ספר שמות הוא מזכיר לנו מה שקרה עם אבותינו במצרים לפני כ-3,250 שנה. לאחר שיוסף נפטר, הגיע פרעה חדש, והדבר שהפריע לו פן ירבה. עם ישראל התחיל להתרבות בצורה פלאית, לא רגילה. והוא בעליו שהוא מעצמה אדירה באותם הימים בעולם, הוא מפחד פן ירבה. הוא חושש שהעם הזה יתרבה יותר מדי. ואז הוא בא לצמצם את הילודה. קודם כל הוא מתחיל עם המילדות, לא הצליח, ותראין המילדות את אלוקים ולא עשו כאשר ציווה למלך מצרים. אפילו שזה המלך מצרים שמצווה צייו מלכותי, לא! הם לא יעשו דבר כזה. הוא לאחר ממשיך וכך הלאה. זה היה מורי ורבותיי לפני
3,250 שנה. אבל את זה אתם קראתם, אתם ידעתם, יודעים. אני לא בא לספר את זה. אני בא לספר לשמוע מה קורה, לא במצרים, לא נגד גזירות פרעה, אלא בארצנו, בארץ ישראל, תחשול שלטון יהודי, ללא גזירות. אבל יש גזירות פה בארץ. מזה 43 שנה, משנת 1977, ממשלת ישראל נתן היתר להפסיק חיים של ילודים, שילדים יהודים, אני מדגיש יהודים, ערבים לא יעשו, והם לא, הרופא לא כל כך מהר ילך לעשות דבר כזה אצל מי שלא יהודי. ואני באתי לכאן כדי לספר לכם את המצב שאתם לא יודעים, בגלל שעל זה לא כותבים, לא מפרסמים, לא מתפתחים שום דבר, מוסתר. לתוך זה אני הלכתי והוצאתי בלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שהם חייבים בכל אופן לפרסם, לכתוב, אבל אף אחד לא מסתכל על זה. שום עיתון לא כותב, שום רדיו, שום טלוויזיה, שום דבר. כידוע לכם, הפלות בישראל, או קוראים לזה הפלות, איזה מילה מכובסת ביותר. מה זה הפלות? זה הפסקת חיים, זה הריגת ילדים יהודים, פשוטו כמשמעו. איזה פלה, לא פלה טבעית, הפלות יזומות. תינוק שמתפתח ברחם, לוקחים אותו בחתיכות, זה מה שנקרא, קוראים לזה הפלה. חלקם עושים את זה לפי החוק, מאסר 77. לצורך זה צריכים לבוא לוועדה שיושבים שם שני רופאים ועובדת סוציאלית. הם הנותנים את הגזר דין מוות. אבל זה רק אלה שעושים בבתי חולים מרפיות פרטיות. כי היום שהמצב הכלכלי הוא קצת הולכים לזה יותר. שאני לא רוצה שכולם יראו שהיא הלכה לעשות דבר כזה. היא הולכת לרופא פרטי, משלמת. אפילו שהחוק קובע 5 שנות מאסר לרופא שביצע דבר כזה, עדיין עד היום אף רופא לא שילם. שום רופא, אפילו שהיו מקרי מוות. כן, זה אפשר. אז אתם רוצים לדעת, אלו שכן נסו דרך הוועדות, כמה נסו, הסטטיסטיקה האחרונה זה מ-2018. כמה נסו, כמה פנו? תקשיבו היטב, אני מביא את המספרים המדויקים מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. 19,543 נשים פנו לוועדה להפסקת היריון. קרוב ל-20,000 פנו. כמה אתם מהשערים שהם אישרו, הוועדה הזאת שהיא קובעת מי יחיה מי לא? כמה באמת נתנו אישור כדי להפסיק את החיים של ילד יהודי? כמה? לא תאמינו, זה מזעזע שקודם לי ממש, איזה הרגשה איומה, 99.2% אושרו, מתוך 100 ילדים רק 8 נשארו בחיים, 99.2% הם אישרו. אתם יכולים להבין, רופאים שלומדים את המקצוע כדי להביא חיים, כדי להציל, עושים דברים כאלה, לאף אחד בכלל לא מדברים על זה. אבל בכל אופן, למרות שקיבלו את האישור להפסיק את החיים, יש מספר שבכל אופן מעודד, אבל משהו. מתוך ההפלות שאושרו על ידי הוועדה, זאת אומרת רופאים שקבעו גזר דין מוות, 1,334 נמנעו מלעשות הפלה. ילדים האלה ניצלו מהגזירה הנוראה. אתם יכולים להבין דבר כזה? זה דבר שהיו צריכים להקים ועדת חקירה איומה. מה זה? איך מפסיקים חיים של ילדים? על מה? ועובדה שלא צריכים, היו צריכים לעשות את זה. איך רופאים נתנו אישור דבר כזה? איך לא פעלו כדי שלא יעשו דבר כזה? זה התפקיד של הרופא, זה התפקיד של עובד סוציאלי, זה מה שצריכים לעשות. אבל בשביל זה יש דבר אחד,
מפנם, איך השפיע על האנשים האלה? איך נמנעו? יכולים להבין שלאגודת הנפרד היה יד חזקה בכל הדברים האלה. זה העיסוק שלנו. יום ולילה, למנוע את הרציחות האלה, את הפסקות החיים האלה. כדי שאתם תבינו דבר אחד, אתם לא ראיתם גזר דין מוות, לא? לא ראיתי. אני אראה לכם, הבאתי אחד. זה גזר דין מוות, אחד מתוך ה-18, לא אלך, ואני מדבר במשך... כ-20,000 כאלה יוצאים, זה גזר דין מוות לילד יהודי, על ידי מדינת ישראל, לפי החוק. מילא שנוסעים לחוק מילא כך. אבל אני מביא לכם פה אחד, איך זה הגיע אלינו. זה מקרה שטופל על ידינו. מתי? הילד הזה, שניצל על ידי אגודת אפרת, קוראים לו אריאל, כתופת. את השם ההורים. הוא נולד ב-13 לפברואר 90. הילד הזה בעוד כמה שבועות הוא יהיה בן 30. כן. והוא אבא לשלושה ילדים. זה משמח. מצד אחד אני חייב להגיד, הלב שלי מעורף בשמחה דירה. שהקדוש ברוך הוא העניק לי את הזכות האדירה ביותר של למעלה ממנה, להיות שותף לקדוש ברוך הוא להציל לי חיים. אבל מצד שני כואב לי נורא והיום, כשאני רואה את הדברים שאני הייתי רוצה הרבה יותר מזה. לא ייתכן. המדינה לא מעוניינת להביא ילדים. אתם תשאלו איך ייתכן המדינה שאנחנו נמצאים מול אויבים, של מאות מיליונים מסביבנו, מאות מיליונים. היא בביד, היא דואגת, כן. עלייה עולה, כן, במה? בעינם יהודים, הם מביאה כמה שיותר עם כל הזכויות וכך הלאה. לא מעוניינים להיות יהודים בכלל. אותם להם מביאים. ילדים יהודים מבטן, לא מוכנים לעזור לשום דבר. ואומרים, אני עושה. לא. תחייב להגיד כל הזמן, מניקים לי כל מיני דברים שזה, אני מרגיש שזה לא אני. זה אתם. עם ישראל שנותן לנו את האפשרות שאנחנו נוכל באמת לסייע לאותם אנשים שהחליטו. אנחנו ניקח את האחריות לתת לילד כל מה שצריך למשך שנתיים. אני מאוד מבקש, אתם נמצאים פה ממש פציעות. למקום הזה שיוצאים מדי יום ביומו מאות מאות אלפי לכל השאר חבילות לאותם אנשים, זה יכול להיות בקריית שמונה או במטולה וזה יכול להיות באילת. מה עושים שמה? שמה זה בית חרושת למחזור. מחזור כן. אגודת אפרת היא מקבלת נייר. שטרות של דייר, ושם הופכים אותם למה? לחיים נצחיים, כן, תבואו לראות, זה פתוח כל הזמן מהבוקר וכך הלאה, תבואו לראות במוי תדר, אל תאמינו שום דבר, תבואו לראות במוי דחם, איך אפשר לעשות. אז הייתי צריך להיות האדם הכי מאושר, כן, בהחלט, אבל מצד שני אני האדם הכי כאוב, כשכל יום אני לא חושב על 76,000 שכבר אמרנו, 76,000, לא 1,000 ולא 2,000, 76,000 מהשנה אנחנו התחלנו, הכל זה נמצא בתוך המחשבים, המספרים כשכל הזמן עולים, אבל אני לא חושב עליהם, הם ברוך השם כמו זה, כבר הביאו משפחה, כבר הביאו ילדים, ובוודאי אנחנו לא מטפלים בהם. אנחנו פשוט מאוד דואגים למאה ליום שאנחנו מאבדים. ואני יודע שניתן להציל. כשאנחנו לא מקבלים אגורה אחת, מאף גורם ממשלתי, שום דבר אפס, להפך, אנחנו צריכים לשלם לכל מה שאתם תראו. במרכז המשלוחים, שם תראו את כל הדברים, צריכים לשלם את כל המסים כמו כל אחד ואחד. אז לא אני, אנחנו יכולים לעשות הרבה יותר, צריכים באמת להגיע לציבור שיוכלו לעשות את ההשקעה הטובה ביותר שניתן.
הרב דיבר שמה ניתן לעשות עם כל ספר תורה בשביל להתחתן, כן. יש אפילו יותר מזה. אני אספר לכם בקיצור, היו שני אחים, שלושה אחים שרצו ליד על אביו, היו רוצים, לאחר שהוא נפטר, רצו לכנות ספר תורה שניים. אחד רצה לתת באמת לאגודת אפרת. היה להם ויכוח, בסופו של דבר החליטו שהם ילכו לרב חיים קניאבסקי בבני ברק. הוא אמר, מה? אפשר למכור ספר תורה בשביל להציל ילד? איזו שאלה. מה זאת אומרת? ספרי תורה עם כל החשיבות, עם כל התקנושה, כל זה בסופו של דבר, אבל זה לא דבר חי. אין דבר יותר חשוב. הרב דיבר כל כמה שזה חשוב, הנושא של קיום פריה וריבה, כן. אבל כשמגיעים לעולם העליון, לא שואלים אם קיימת פריה וריבה, אם עסקת בפריה וריבה. כנראה שיש משהו עוד יותר חשוב. מורי ורבותיי, מאחל לכולכם שבאמת הקדוש ברוך הוא ניתן את האפשרות שאנחנו נוכל להציל יותר ילדים, וכמו שהרב אמר, זה היסוד לבת המשיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. אמן. אמן, יש בידה חולה שבח. מליחו. אמן. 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 אמן.